מפגש ראשון אי פעם של השניים כמאמנים בליגה הבכירה, אחד מול השני. יוצאים לדרך, סכנין בא תלבוש את הקבועה שלה, כבר כדור ראשון, קירס מוגרבי, הנגיחה, הפועל תל אביב עם אדי גוטליב עכשיו מקבל את הכדור, מוסר את זה לאחור, אי אל הרוש, הופעה שלישית העונה בליגה אחרי שחזר רק בשבוע שעבר מהפציעה הארוכה ששיבשה לחלוטין גם את, את כל מה שתכנן, אני מניח, תכננו בהפועל תל אביב מפתיחת העונה. מאמן רביעי, אלי גוטמן, אחרי שמניונדו פוטר כבר אחרי שבועיים, ווליד בדיר ניצח וניצח, והיה נדמה אולי הוא נשאר, אבל אז הגיע גיא לוי. משהו? גיא לוי, קצת יותר מחודשיים בתפקיד, הולך הביתה. להגיד לך משהו, ואני לא אפתיע אותך, יותר בשלוש שנים האלה הקרובות, יותר לא יוחלפו מאמנים. אתה חושב? בטוח. אם זה תלוי בקבירי. זה תלוי בקבירי, אבל אין ספק, גוטמן חתום לשלוש וחצי שנים. הנה היציאה קדימה עכשיו, בומבה עם הביתה. הבומבה הזה, תשמע טוב, הבומבה הזה, אולי יש לו שם של בומבה, אבל... כן, בוא תיתן לי את הנתונים שלו. הנתונים... אגב, השחקן ששיחק הכי הרבה העונה בהפועל תל אביב, 1455 דקות. וכמה שערים, תספור? כמה שערים? אני לא יודע... תספור טוב. אני לא יודע... יש לו שני שערים, כן. אז אתה מבין, שיחק יותר מכולם, ושני שערים והוא זר. אם הייתי נותן לשחקן נוער לשחק, ליחזקאל, לספורי, לכל החבר'ה האלה, תאמין לי שהשחקנים האלה היו מפקיעים הרבה יותר. עם הזדמנות עכשיו, ספורי כבר בתוך הרחבה, עדיין רמזי ספורי. שוב ספורי, נותנים לו את הביתה, והכדור הזה בחוץ. רמזי ספורי. עם ניסיון ראשון, לא רחוק בכלל. אז פס חסר, חלילה חסר, וזה מאוד משמעותי. אנחנו כבר רואים את זה, שרמזי ספורי ככה מתנהל באמת בכיף שלו. סביב לרחבה, יוצא החוצה, נכנס. גם בהפועל תל אביב, אחד השחקנים שמצטיינים, גם יחזקאל איננו, שגיב יחזקאל, שהוא כנראה גם בצהובים. עופר ורטה מצד ימין, גם שני שחקנים, תשמע, שבהמשך אצל גוטמן ייתנו את הטון, רייכרד ויחזקאל, שניהם בצהובים. כן, זה המצב של הפועל תל אביב, וצריך לומר את זה, הפועל תל אביב קבוצת חוץ, מצוינת העונה הזו, ארבעה ניצחונות בחוץ, סך הכל... ולא הלך להם, והם בתחתית. נכון, בעיה היא בבית, רק שש נקודות ביתיות, בחוץ יש לה 15, מ-27 נקודות, מתוך 27 אפשריות, השיגה 15, וזה אומר הרבה, ומאזן החוץ שלה הוא שקבוצה צמרת, בעיה בבית. אגב, גם סכנין השיגה יותר נקודות חוץ מבית, רק 8 נקודות בבית העונה הזו. הנתונים, לפחות בפתיחה, הם לטובת האדומים של גוטמן. ג'ורג'יניו עם הכדור, שם מצד שמאל, נהל יאב שמי. ג'ורג'יניו פתח את העונה בסערה, בתקופה האחרונה קצת נעלם. כל הליגה רצה אחרי ג'ורג'יניו, ובסופו של דבר, לפי כל הסימנים, הוא ימשיך פה בסכנין. החודש, חודשיים האחרונים שלו, החודש האחרון שלו, פחות טוב. אנחנו דיברנו לפני המשחק שיהיה על, על המערך, חמישה שחקנים התקפיים, אביחי עדין, אנחנו ידענו בדיוק איפה הוא הולך לשחק, גם טורג'מן, אבל עניינו אותנו ארבעת האחרים, אלטמן, בומבה, ספורי ונסר, אתה כבר יכול לסדר אותם? כן, בוודאי. בומבה משחק מאחור גם,
בעצם אנחנו נראה ידין. אנחנו נראה 4-5 שחקנים תמיד חוזרים לאמצע בזמן התקפה, אנחנו נראה רק ידין ובומבה שנמצאים באמצע המגרש. בוגרבי חוטף כדור, זה הולך החוצה, לוקאס וינטרה הוציא את זה החוצה. ניצחון אחד בבני סכנין, יוסי בוקסיס עדיין יש מאזן חיובי בליגה שלנו, אבל אתה יודע מה שעובר לו בראש, מה שעובר לו בראש, הוא משחק היום נגד הפועל תל אביב, נגד גוטמן, בעצם נגד כל העולם ונגד התחתית. במלחמה הזו יוצא שמי, וגם שמי מנסה להגיע ומצליח. שלומי אז אולי לוקח כדור, אבל יש עבירה. גוטמן, משחק ראשון בקדנציה הזו. הקדנציה הקודמת הייתה כמובן פיסת היסטוריה עם טאבל וגביע והצלחה גדולה באירופה. תשמע, הייתה לו קבוצה גם יותר טובה מהנבחרת. וסילבה וניימה ושכטר וורמוד ושם בלי סוף, בלי סוף של כוכבים. דמרי. כן, שמענו את הדס מזכירה את וורמוד. בכלל, שכטר וורמוד, הכוכבים הגדולים של גוטמן בקדנציה הקודמת. הרחק הרחק מסיים בתקופה הזו. הנה שמענו, קבירי אומר, ורמוט לא יחזור להפועל תל אביב, כל עוד זה תלוי בו. אנחנו די מאמינים לו. בעונה שעברה, 3 משחקים, הפועל תל אביב לא מצליחה לנצח. כאן 1-1 בדוחה, אברהם פס כבש לסכנין, אבו סלח כמובן הוא זה שישבה בשער עצמי. 1-1 גם בבלומפילד, סמאיל ריאן כבש לסכנין, צפוי ישבה. וכאן בסיבוב השלישי בפלי אוף בדוחה, 2-0 סכנין, מוגרבי וגדיר כבשו. הנה נסע. 7:30. התקפה הזו נראית טוב, 4 אדומים ברחבה, טורג'מן מגיע, טורג'מן לא מצליח לבעוט, אבל עכשיו ידין, גם הוא לא בועט. משחרר את הכדור הזה לספורי, מצד שמאל, יודע לבעוט בימין ומשאיר את זה לאבו עביד, גם הוא עם רגל ימין. הכדור הזה טוב, אבל ראשון אבו סלח. שני השחקנים שמתרוצצים להם על קו שמאל של גוטמן, שניהם שחקנים עם רגל ימין. מוגרבי עכשיו מול אבו עביד, עובר, לא מצליח לעבור. אבו עביד אמנם משחק במגן שמאלי, אבל אין לו את הרגל השמאלית, הוא ימני, קשה לו, אבל הוא משחק חזק והוא מחפה על זה. עופר ורטה מצד ימין, אבי צריך לצאת מזה. ג'ורג'יניו בינתיים, סכנין קפואה, לא מצליחה לפתח משחק. זהו נסר, בומבה, הכדור הזה לאחור. שוב בומבה. ורטה. ג'מאן מוגרבי, מוגרבי מעביר את הכדור והנגיחה הזו הולכת החוצה. הכדור ננגח החוצה, התקפה נהדרת, התקפה טובה די סכנין, אבל מאחורי השער, שיהיה, חייבים לומר את זה, תראה מה קורה, היציע
המפואר של בני סכנין. ריק, אפשר לקרוא לזה ריק, לא? אני מגיע לפה הרבה פעמים לסכנין. לא ראינו דבר כזה. אתה יודע, זה מדהים אותי שהקהל מחרים, אני לא יודע מה הסיבה גם. בוא נשמע את ליאב. כן, גם בהנהלת סכנין מתקשים להבין את התופעה הזו, העונה מצד הקהל, נפגשו עם ראשי האוהדים, גם היושב ראש מוחמד אבו יונס, גם המנכ״ל חלד דוחי, נפגשים, מנסים, קוראים לאוהדים להגיע, אבל זה פשוט לא קורה. ולעומת זאת, השבוע במשחק החוץ דווקא מול ביתה ירושלים, הייתה פשוט התנפלות על הכרטיסים, 1,600 צופים היו, ואם אפשר היה, היו מוכרים עוד 1,000 כרטיסים. אומרים פשוט בהנהלת סכנין, הקהל חייב עניין, אין לו פשוט עניין בקבוצה העונה, מקווים שזה יקרה. הנה המשה, אין עניין במשחק הזה, אבוקסיס מול גוטמן? גוטמן לא מעניין אותה? אתה יודע שלא רק העניין של גוטמן ואבוקסיס, המשחקים בין הפועל תל אביב מאז ומתמיד בסכנין הביאו קהל גדול מאוד, לא היה מקום פה לשבת. יש לי תחושה שזה הרבה יותר מסתם חוסר עניין. לא ראיתי דבר כזה. מה יש להם לעשות עכשיו בערב, אתה יודע? לראות אותנו? רק לראות את המשחק בעצם, אתה יודע, כדורגל. מה, יש להם קבוצה אחת פה בעיר. קר להם. עם היחידי הסגולה שכן החליטו לבוא. חוזרים אל הדשא. איציק כהן לאחור. עכשיו קנדיל. אבוקסיס החליט ללכת עם מחמוד קנדיל. אלי כהן העדיף את קדוש. ומוגרבי. ג'וזיניו. יש הרבה בשחור בתוך הרחבה, אבל הכדור הזה מגיע אל בומבה. גוטמן שם את בומבה ממש כמו שחקן, כמו פליימקר במרכז השדה, 50-50. בינתיים זה נראה לא רע. הוא מציב אותו מפני שזה שחקן שהוא נייד מאוד במגרש, הוא יודע שחק חזק גם מאחור, אבל זה לא התפקיד שלו. סכנין עם אזולאי. אזולאי אל ג'ורג'יניו. ג'ורג'יניו עכשיו עם יאב שמי. הכדור הזה בחוץ. אבו עביד. עכשיו בומבה. בומבה עם כדור טוב. בוא נראה צפורי. עבודה טובה ויהיה כאן כרטיס צהוב. ליאני אמור להוציא. תשמע, עותמן לוחס לו את היד. תודה ליאני שלא הוצאת לי צהוב. בוא נראה. אוהו. תשמע, יש כאן עבירה שמונעת מתפרצת. יש פה מצב לצהוב, אבל אתה יודע מה? נלך עם השופט ליאני. לא כדאי, אתה יודע מה, אחרי זה זה... נלך עם ליאני אם הוא יהיה עקבי, עם ההחלטות שלו. עכשיו הכדור עולה, זה הולך החוצה. זאת אומרת, אם בעוד מקרים כאלה הוא יחליט שזה בעיניו לא צהוב, זה בסדר. כן. רק משהו ממש, ממש חריג. תשתמש עם הצהובים. גם ספורי בהפועל תל אביב לא קיבל דקות לשחק יותר מדי וביקש לעזוב, רצה לעזוב את הקבוצה, הנישו אותו קצת. יש לי הרגשה שגוטמן לקח אותו, נייר אותו ואמר לו ככה, אני נותן לך, בוא תראה לי שמגיע לך. הנה מוגרבי, מוגרבי מגיע לכדור הזה! וזה עדיין לא נגמר, עדיין תפירס מוגרבי. ארוש עם יציאה לא טובה, הכדור הזה בחוץ, אבל אריאל ארוש יצא בפזיזות. ומוגרבי מגיע לפניו, אבל לא מצליח לנפק מזה בישול. קודם כל אין נבדל. אריאל, יש שלושה שחקני הגנה, אריאל. לא צריך לצאת. יש מגן שעומד לסגור אותך. איזה שגיאה, באמת שגיאה חמורה מאוד. מאז אותו ניצחון בסיבוב הקודם, סכנין משיגה בסך הכל 9 נקודות מתוך 36 אפשריות, ובתקופה הזו בהחלט אולי חוץ מנתניה הקבוצה החלשה בליגה. בתקופה הזו של סיבוב שלם, מאז אותו 4-0. אבל היא עדיין מעל הקו, היא עדיין רוצה
הצחון היום שקפיץ אותה קדימה, הרחק מאקו. בומבה! בינתיים בומבה... הוא עושה עבודה, הוא עושה עבודה, הוא שחקן שעובד על המגרש, אבל לא תחליטי, לא תחליטי. אתה רואה גם לפעמים הוא מחלץ כדור עם עבודה קשה, אחרי זה הוא מאבד את הכדור בכלילות. השר רוצה את זה, הכדור הולך מאלטמן אל ספורי. ספורי עם הכדור קנדין, אוקיי. טוב, אורמי אלטמן עם פעולה ראשונה, לא ראינו אותו בינתיים יותר מדי, ו... מוצב באגף ימין כשנסר ובומבה הם משחקים לפני ידין. נסר זה גם מסוג השחקנים ששיחק קבוע בבאר שבע, מתי שהוא שיחק על הקו, שחקן היה מסוכן מאוד. אז פה לוקח גוטמן שני שחקני קו ושם אותם באמצע. הוא מצפה משחקנים כאלה שיודעים את העבודה בחלק הקדמי, לחלץ כדור, לצאת עם מהירות קדימה ולהצטרף להתקפה, ואז יש יותר שחקנים בחלק הקדמי. מוגרבי חוטף כדור, עבודה לא טובה של וינטרה, ועכשיו ההזדמנות של המשה, המשה עדיין עם הכדור. המפגש הזה נקי מבחינתו של יאני. זה היה גוטליב, אבל לוקאס וינטרה, לאן, לאן? יש גם עזבה מלוקאס. בכל תרועה, דיברו על קפטן, דיברו על הכל, דיברו עליו. בסופו של דבר, לא הרבה, אתה יודע מה, משחקן זר, אתה מצפה שזה יהיה בכמה דרגות מעל השחקנים שלנו, הישראלים, וזה לא. עוד כדור אחד שהולך לשום מקום. טוב, עדס גוטמן כבר התרגל. האמת שאין ספק שאפשר לראות כאן בדקות הראשונות ברבע שעה הראשונה שגוטמן מאוד התגעגע על הקווים, נמצא כאן, לא מפסיק לתת הוראות לסנחנים שלו, בעיקר ככה מבקש תנועה, זה הדגש שהוא שם בפני השחקנים, לבוא לקבל כדורים ולדחוף את המשחק קדימה, ובפן ההגנתי לעשות יותר לחץ דווקא על החלק האחורי של סכנין, כדי לא לתת להם להניע את המשחק שלהם קדימה, וכמו שציינתי, מאוד מאוד אקטיבי. ראינו גוטמן מגיע, יורד מהאוטובוס ככה, וטור חיילים, אף אחד לא מחייך, כולם נכנסו במהירות אל חדר הלבשה. אין שש פש, אין טלפונים. שום דבר, נכנסו מהר. בסדר. ראינו את זה גם באימונים האחרונים. חטיפת הכדור של בומבה, נסר. דורג'מן, עכשיו ספורי, חמישיית ההתקפה של הפועל תל אביב, עכשיו עם הנעת כדור, נסר לא בועד, מזין עכשיו את ורטה, ורטה עם כדור טוב אל המרכז, זה מסתיים עם הרחקה. וזה בעצם מה שגוטמן רוצה, פריצה של מגן באגף, וחמישה שחקנים האלה שדיברנו עליהם, אלה צריכים להצטרף ולכנס בעצם לתוך הרחבה ולסכן את השער. בומבה רוצה את הכדור, מקבל. לא מגיעה כאן הגבעה, עכשיו כן. ובומבה מאבד, ומזה צריכה הפועל תל אביב להיזהר. בומבה משתגע, תן לי את הכדור. עכשיו הוא מקבל את הכדור, ג'וזיניו נשאר מאחור, רק המשה במרכז, ומוגרבי נכנס לתוך הרחבה, עדיין מוגרבי פועט, עדיפה של הארוש! זה עדיין לא נגמר. יאפ שמי מגיע, שלושה בתוך הרחבה של סכנין, הכדור הזה עדיין של סכנין, אבל הביתה הזו הולכת רס, אגסטמפי, אבל אריאל ארוש לוקח כדור ראשון, פירס מוגרבי בינתיים, היי של סכנין בערב הזה. ואת זה, את זה מוגרבי צריך לעשות מפתיחת העונה, ולא אתה יודע מה חד פעמי או איזה הברקה של משחק. מוגרבי זה מסוג השחקנים עם המהירות שלו בליגה שלנו, הוא חייב לחתוך הגנות, להכין מצבים ולבד לכבוש שערים. הוא לא עושה את זה בסכנין, ובאמת הוא עוד לא הביא את הפוטנציאל שיש בו. ערב סיטי מול וסט-האם
את המנה הקדושה שאנחנו מכינים לכם בהפסקה ממה שקרה במשחק בין נוריץ' לליברפול, אני מציע לכם לא לפספס. אני מעביר את הכדור בפועל תל אביב על הוצאה לא חוקית, זה מדבריו, הוצאת חוץ לא חוקית. ידין. כן, הנה ורטה, רואים את גוטמן. כמו כוון, הולך אחרי ורטה. זה יהיה כדור חוץ. גוטמן עם משחק ראשון, למנדיונדיו כזכור היו שניים שהוא עמד כמו סטטיסט משהו כזה, לבדיר היו 8, גיא לוי 9. זו החלוקה. איפה מצאו אותו? שוב התקפה, באדום לבן, הכדור אל המרכז בלי אברהם פס, זה הרבה יותר קשה, אבל איצי כהן שם, יחד עם אבו סלאח, בינתיים עושים את שלהם. היה, בהתחלה היה איזה ככה רפיון, וראינו את ספורי מטייל, אבל בועט מחוץ לרחבה. הרחבה בינתיים די ננעלת. כן, הפועל חייבת לשחק הרבה יותר מהר. הנה פס, בחלילה, שניים שמאוד חסרים. חסרים גם עם הניסיון שלהם לנווט את המשחק הזה. נגיחה של אבו עביד, עכשיו סכנין. היציאה קדימה של ידין, שולח את זה מצוין. טורג'מן ממתין לכדור של אלטמן, גם ספורי נכנס. נסר אומר, תן לי את הכדור, הוא 30 מטר מהשער. הכדור הולך לטורג'מן ומורחק. והאמצע הוא כל כולו של הפועל תל אביב, שוב אבו עביד, אל ידין. תשמע, אביך ידין לא נמצא בכושר טוב מבחינת משחק. מבחינת הכושר שלו, הוא לא שיחק הרבה במכבי חיפה, אולי 3 משחקים בעצם עד היום. חסר לו הכושר הגופני, אבל במנהיגות, אני אומר לך, הוא יהיה אס בהפועל תל אביב, הוא שחקן שיודע להחזיק את המשחק, לכוון את השחקנים במשחק עצמו, בעמידה שלהם, וזה יוסיף להפועל תל אביב הרבה מאוד. שוב סכנין. עכשיו חסנוביץ'. יש כאן פצוע ראשון, אלטמן. כן, הוא החזיק את הרגל גם לפני כן. ליד הברך הוא החזיק את ה... לפני כמה דקות. הדס, מה קורה? טוב, אז אלטמן זכר לפציעה בברך, לכאבים שהוא חש בברך לפני מספר דקות. עכשיו שוב פעם ככה נופל על קר הדשא, אומר שהוא לא יכול פשוט להמשיך, מסמן לגוטמן. כמו שציינו, סובל מכאבים בברך, אנחנו עדיין לא יודעים בעצם מה הפציעה, כרגע הצוות הרפואי נמצא איתו. מי שייכנס עם קומות מספר רגעים יהיה משה אוחיון, שיתחמם כאן אולי 5 דקות. ברור, ברור. לירן, שחקן שהיה חייב להיות במגרש עקב ההרכב שעלה ליד אביך ידין, חייב לשחק אחד כמו אוחיון, שיהיה בעצם עוד שחקן קישור, לקרוא לו שחקן קישור. עכשיו בטח ישלחו את נסר, את נסר אולי לאגף, כן, וזה עכשיו יהיה התפקוד של הפועל הרבה יותר טוב. טוב, אלטמן כבש גם מול בני יהודה, כבש גם בגביע הטוטו, נמצא בכושר טוב. הוא שחקן מצוין, הוא שחקן מצוין, אבל פצוע. אז עוד מעט ייכנס משה אוחיון. חוסר מזל לאלטמן. הכדור הזה של טורג'מן, לא. חסנוביץ' ראשון. אלי אוטמן. טמבי.
כדור אל שמי. אני רואה שהוא חוזר, אלטמן. כן, כבר הספדנו את אלטמן, אבל... לא, לא הספדנו. טוב. אם הוא פצוע, אז פצוע. אני כבר, כבר החלפתי אותו, אבל הנה הוא חוזר. רק שיהיה בריא. פגס טמבי, טוב, עדף מדווח אתנו שאלטמן ביקש שלא לומר התחנן לעוד 2-3 דקות של ניסיון. אז בואו נראה, גוטמן נותן לו את הצ'אנס הזה, וגם אלטמן צריך לבקר את עצמו. כן, להיות אחראי מאוד, שהפגיעה לא תהיה יותר קשה בהמשך. אבל עכשיו סכנין. טוב, הפתיחה הייתה עם... הרבה תשוקה מהצד של הפועל תל אביב, אבל סכנין לאט לאט משחקת, אוחזת בכדור. היא לא רצתה להיכנס לקצב של הפועל תל אביב בפתיחה, והיא מחזיקה כדור ומשחקת לא רע בכלל, הגיעה גם למצב החצי, אנחנו זוכרים של מוגרבי. אבל הפועל תל אביב עכשיו ממש ממש לא מסכן את השער של סכנין. לחלוטין לא. בואו נראה, אולי עכשיו. צהוב. כן, צהוב ראשון. בואו נראה, טורג'מן מנסה לעשות את הסיבוב. שניים אלה מכירים טוב בתקופה קצרה משותפת במכבי חיפה. הצהוב של כהן. לא יודע מה זה טוב, לתפוס עם הידיים במקום לא מסוכן. עכשיו איציק כהן נשחק עם פחד, לא לספוג את הכרטיס השני. כמובן, אדי גוטליב הוא המטרה. הנה הכדור עולה וננגח. וננגח לא מספיק טוב, אבל אפשר לקרוא לזה הזדמנות. כמובן, המטרה הושגה, הכדור הגיע לגוטליב. כאן מאוד מסוכן עם הראש שלו, 3 שערים בעונה. אפשר להאמין, ב-20 משחקים גוטליב מלך שערים עם 3 שערים. תשמע, זה הפועל תל אביב. צריך לבדוק בהיסטוריה מתי בלם היה מלך השערים של הפועל תל אביב. זה שווה 3 שער במשחק אחד. סליחה, היה בלם? אתה נתת למישהו להיות מלך שערים? שיחקת? מה זה נתתי? בהפועל. מה זה נתתי? למי? אולי לבלם, לפרגן, להיות... היה קשה, היה קשה. היו חלוצים טובים בתקופה שלנו. טוב, אולי החלוצים כאן יצליחו לפרוח. אולי כבר הערב. כדור אל מוגרבי, ראשון אבו עביד. עכשיו עותמן במאבק עם ספורי, נדמה לי שהייתה שם עבירה, אבל הכדור הזה של ספורי לוקח לו זמן, אבל עכשיו הכדור של טורג'מן. טורג'מן עם 2 שערים בעבר מול בני סכנין, רוצה מאוד לכבוש היום שער שלישי. הכדור של אבו עביד, ארוך אל אלטמן. הסיבוב שלום לי אלטמן. נסר רוצה את הכדור מברטה. הנעת הכדור של הפועל תל אביב, שהוא מביא את הכדור לנסר. זה ממשיך טוב, אבל כן, עדיין השער. עכשיו זה מגיע למי? לספורי! ספורי יגיע, והכדור הזה עדיין במגרש. מגיע אבו עביד. לספורי יש זמן, ויש לו את בומבה. שוב רמזי ספורי. הכדור מורחק. והטעות של ידין. ולבני סכנין, אין ממש שחקן בחלק המגרש של הפועל תל אביב, עכשיו כבר יש, ועכשיו זהו המשה. ושלומי אזולאי. מוגרבי ממתין בצד ימין. אבו עביד צמיים, ותראו את ג'ורג'יניו בועט את זה! וזה בחוץ! משום מקום, עם טעות בהגנה של הפועל תל אביב, ג'ורג'יניו כמעט עושה מזה 1-0. ההזדמנות של הערב הזה בינתיים. מהלך פנטסטי, איזה מהלך. ג'ורג'יניו הלך מרחוק ועשה את גם בסופו של דבר את הדאבל המצוין הזה,
נכנס לתוך הרחבה, טבעת למסגרת, 7 מטר שער, בחייך. חצי שעה בדיוק. זה הגדולה של שחקן, אתה יודע, ברמות האלה, המספר הנוסף, אתה יודע, אתה יכול לשחק טוב והכל, ואתה מפסיד את המשחק, לא רואים אותך. זה הבדל. אתה כובש את השער הזה, שהוא חשוב מאוד בתחתית, תשמע, זה בדיוק ההבדל. ואלה שהם טובים למצוינים באמת, מז'ורג'יניו ממצב כזה, היה צריך לכבוש. חצי שעה, ההזדמנות של המשחק, אין שעה. שמונה נקודות ביתיות, כבר אמרנו, לסכנין העונה. רק למכבי נתניה יש פחות נקודות ביתיות, ולהפועל תל אביב, שתי הקבוצות היחידות שאגרו פחות נקודות בית העונה. תורג'מן רץ אל הכדור, יצא החוצה, מוסלח. 14 דקות להפסקה. צפורי, תורג'מן עושה את הלחץ על כהן, ושוב סיראז' נסר. רמזי צפורי, אבו עביד, הנה מגיע וינטרה, עכשיו ורטה, ורטה מסתבך, ורטה מאבד, לא, צריך לשחרר את הכדור בסופו של דבר. עכשיו איבד את הכדור של אבו עביד, שאין שמאלית, הוא רוצה לעצור עם רגל שמאל ואין לו את השמאלית, הכדור בורח. העניין הוא ששני השחקנים על הקו, קו שמאל הם ימניים. קרן סכנין, 4 ניצחונות העונה להפועל תל אביב במשחקי החוץ שלה, רק פעם אחת היא ניצחה בבית. גם סכנין אגב רק עם ניצחון ביתי אחד. עכשיו יגיע הכדור, טוב, אז הקרן הראשונה של בני סכנין לא הניבה דבר. אנחנו כבר 12 דקות להפסקה. שני ניצחונות ביתיים לסכנין. לא ספרתי את מה שקרה במשחק מול מכבי פתח תקווה, המשחק הביתי האחרון של של סכנין. הניצחון היחיד בינתיים של יוסי אבוקסיס. אוהדי הפועל תל אביב בתמונה. כמה כסף השקיעו בהפועל, וכולל עכשיו שמשקיעים באמת ערימות של כסף וסכומים, ואתה יודע מה, אתה לא רואה, אתה לא רואה בינתיים, אני לא יודע מה יקרה בהמשך, אבל אתה לא רואה התקפה מסודרת, אתה לא רואה בעיטה לשער. כמה שחקנים גוטמן צריך להביא כדי שהוא יהיה רגוע לשלושה חודשים האלה? עומדים להגיע לפחות עוד 3, הגיעו איזה 5 אני חושב, ובסופו של דבר יגיעו עוד כמה שחקנים עד הרגע האחרון. אני שואל כמה הוא צריך באמת, בעשרה הימים האלה של חלון העברות, כדי להביא למטרה. המטרה היא באמת, יכול להיות גם פלייאוף עליון, אבל קודם כל לשרוד, ובינתיים בואו נראה אם הוא שורד את ההתקפה הזו. מוגרבי בתוך הרחבה, ומוגרבי מופל, והכדור הזה עכשיו מורחק. ליאני אומר, אין פנדל, אנחנו עוד מעט נראה את זה שוב, כי היה שם מפגש רגליים, שבהרבה מאוד מקרים שופטים שורקים על זה, בואו נראה. היה מפגש, אבל קשה. תשמע, היה מפגש, אבל זה, אני לא יודע, לא יודע אם זה כל כך קל לשרוק. גבולי מאוד. אני הולך עם ליאני במקרה הזה.
שרוצה צהוב. הכדור החופשי של סכנין. אלי עותמן יהיה ליד הכדור. והבוקסי שולח אל תוך הרחבה, שבעה שחקנים, בעצם שישה, שג'ורג'יניו, וכל העשרה של הפועל תל אביב בתוך ה-16. נומה, הנה הכדור של עותמן, עותמן מקפיץ ובומבה מנסה להוציא קדימה ומצליח. ספורי עכשיו, ספורי מאבד את הכדור, הייתה שם עבירה של סאקס טמבי, אין שריקה של יאני, יש התקפה מתפרצת שהכדור הזה נשלח מידין אל אלטמן, זה מסוכן. בואו נראה עכשיו כששניים ממתינים ואלטמן רוצה לבד ולא מצליח. אלטמן יכול היה, כמו שהוא עשה בעצם, ללכת לבד, אבל היה לו מצד שני שחקן את ספורי שהוא יכל לשלוח את הכדור לצד שני ויכול היה לעזור לו. תראו את המהלך הזה עכשיו שכבר נגמר, הדיבומבה, אבל יאני מבקש שם את הצוות הרפואי של סכנין. על אבו סלאח שם, מקווים שיהיה בסדר, אבל בינתיים אחרי ההילוך החוזר הזה אנחנו נאפשר לכם לבחור את השחקן המצטיין. כנסו לערוץ ספורט אחת בפייסבוק, אולי תזכו בנופש בקלאב הוטל. שתזכו להקים בית נאמן במחיר מצוין במרכז החדש של לוד. פרי נדלן. פיש מרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני, רחוב שאול המלך 33 תל אביב. כן, ראית את המצטונים שלי? מצטונים, מכותנה חכמה מנדפת זהה, דלתא. טוב, סכם לי את ה-38 דקות האלה, מבחינת המאמנים, מי לדעתך מרוצה יותר? אני חושב שיוסי אבוקסיס צריך להיות הרבה יותר מרוצה. הקבוצה שלו משחקת בכלל בכלל לא רע, אפילו מגיעה לשני מצבים של מוגרבי ושל ג'ורזיניו, שני מצבים שאחד בוודאי היה צריך להיות ברשת. הפועל תל אביב לא הגיע לכלום. צריך לזכור, לסכנין חסרים היום שניים משלושת השחקנים ההגנתיים הכי חשובים שלה, הקפטן חלילה, אברהם פס, ו אבוקסיס לא רוצה לאבד את האיש השלישי שלו מבחינת החשיבות בחלק ההגנתי. על אבו סלאח שמדדה החוצה, אבל הוא יחזור. כך עושה רושם. וגם להפועל תל אביב בעצם חסרים שניים שהם בצהובים. בני יהודה עם הניצחון שלה קפצה היום קדימה אל 26 נקודות, דרכה מעט מהאזור המסוכן, תלוי גם מה תעשה אקו. בינתיים סלאח מדדה, אבו סלאח מדדה, ואנחנו נשאל את דוקטור נחמני מה שלומו. עכשיו שומעים, אז אבו סלאח סובל מכאבים בברכו, בסכנין אומרים שמדובר במכה יבשה בהבחנה הראשונית, אבל הוא ינסה בכל זאת להמשיך ולשחק. אבוקסיס לא לוקח סיכונים ומקים את צבידת להתחמם. ובינתיים הפועל תל אביב, תראו את הריצה של ספורי, אבל הכדור הזה הולך החוצה. בינתיים סיראז' נסר, לא מדויק, הוא לא מוצא את עצמו, הוא לא מוצא את עצמו. מצד שני, זה מה שאמרנו בהתחלה, הם חוטפים את הכדור, שני השחקנים, גם אביך ידין וגם שרז נסר, חוטפים את הכדור, אבל כשהם צריכים להכניס את הכדור העומק המדויק של קשר, של שחקן קישור כמו ג'רזיניו, הכדור לא מגיע לכתובת.
הנה אזולאי. עכשיו נוסר. בומבה. ספורי רוצה. בומבה ילך לבד. בומבה עכשיו יכול להפגיז והוא עושה את זה מהכדור הזה. הולך אל הידיים של קנדיל. אבל קלאודיו בומבה בסך הכל נותן מחצית לא רעה. הוא עובד, הוא בדרך כלל עובד על המגרש במשחקים, אבל אין הרבה הרבה יותר מדי תועלת ממנו. גם המצב הזה, לירן, שהוא בעט לשער, אוקיי, זה נדיר ממצב כזה לתת גול, הוא מ-30 מטר. ותן פרגון על הכוונות, לא, הכוונה הייתה נהדרת. הכוונה הייתה נהדרת. לא, אבל האמת שזר בהפועל תל אביב צריך לספק הרבה יותר, אבל לך תדע. זה מה יש כרגע. בתפקוד החדש שלו. אבל זה מה יש. אלי עותמן עם כדור חוץ מטעתע, לוקאס וינטרה ראשון. עוד עלייה עכשיו של עותמן לכדור. עותמן רוצה עבירה, הכדור הזה יש לסכנין. אנחנו 4 דקות להפסקה. האם יהיה לנו כאן שער עוד לפני השריקה להפסקה? שוב וינטרה. הנה ז'ורג'יניו, יודע לעצור כדור. יודע, גם דאבל פאס, הכדור הזה טוב עכשיו אל מוגרבי, 3 ממתינים, הנה זה בא, ועכשיו מגיע שמי. שמי אל המרכז, אל המשה, המשה לא מצליח לעשות טוב את הסיבוב, הכדור הזה יהיה כדור חוץ. 0-0. האם זה מה שאבוקסיס רוצה? אני חושב אם אבוקסיס רוצה להביא יותר תועלת משני השחקנים, מאזולאי ומהמשה, הוא חייב לעשות את הסוויץ' הזה ביניהם. אז אולי הרבה יותר מסוכן במרכז ההתקפה. המשה מהיר מאוד, יכול לבוא מהקו. אפשר לנסות את זה. כדור ארוך עכשיו. אני אתחיל שוב עם סאגס טמבי. חצית לא רעה לטמבי הצעיר, ועכשיו ז'ורג'יניו, וז'ורג'יניו מופל, ויצא כאן כרטיס צהוב. גוטליב אומר, מה עשיתי? ועוד מעט נראה מה עשה גוטליב. לנו יש הילוך חוזר. ניגוד אליאני, הנה ז'ורג'יניו עם הפריצה ועם המהירות. גוטליב שם קטנה. הנה עוד זווית. בוודאי. הכדור החופשי. עלי עותמן ליד הכדור. 2 דקות נותרו להפסקה. עלי יש לו חתיכת בעיטה מאוד מסוכן. יאני לוקח את החומה קצת אחורה. כבר עם 3 שערי ליגה העונה. אגב, הוא כבש גם בבלומפילד ב-4-0 המפורסם. אם זה הולך למסגרת, יש לו בעיטה נהדרת. הנה עותמן, לא עובר את החומה. לא היו כאן כמובן את המטרים הרצויים, אבל יש כאן שחקן פגוע. אבו עביד שם. הוא בסדר. משפחת אבו עביד, אתם יכולים להיות רגועים. אלי גוטמן, 9 משחקים בסכנין כמאמן הפועל תל אביב בקדנציה הקודמת. ניצח 5 פעמים, פעמיים הפסיד. מחר מכבי חיפה מול קריית שמונה. טוב, ליאני נותן פה את ההסברים. אנחנו אוטוטו נכנסים לתוספת הזמן, ואולי נשחק כדורגל סוף סוף. 2 דקות תוספת, ידין
יתחיל את התוספת עם ביתה ארוכה, ובני סכנין יוצאת קדימה. על אבו סלח, עכשיו איצי כהן, תורג'מן עושה את הלחץ, גם אלטמן בא ללחוץ, אלטמן לוחץ טוב, מה יעשה שמי? שמי יוצא מזה יפה, ועכשיו מעביר את הכדור, אבל ראשון שם וינטרה חוץ לסכנין. הפועל תל אביב, הבעיה שלה זה שחקני קישור. אין לה שחקני קישור שיעניעו את הכדור, שיארגנו את המשחק, שיעשו כדורגל כמו שצריך. זה בעצם, אתה יודע, חוטפים כדור, שולחים את ההתקפה. אבל בואו נראה בכל זאת, אולי בכל זאת ייפול כאן שער. סיראז' נסר מבקש מברטה לפתוח את צד ימין, ומעביר את הכדור אל המרכז, ואבו סלח נמצא שם. ההרחקה הזו מגיעה אל ג'ורג'יניו. אנחנו עם עוד דקה על השעון. בוגרבי מנסה להעביר את הכדור, ידין נמצא שם, חסנוביץ'. עכשיו אלי עותמן. עוד הרחקת כדור. עכשיו במה שמנסה להגיע זהו אזולאי, ואזולאי יש את וינטרה. כן, כן, פה זה המקום שדיברנו, באמצע. אזולאי צריך לשחק פה. הוא הגיע פעם אחת עכשיו למרכז השער, והוא מול השער, הוא מסוכן מאוד, ראינו את זה גם עכשיו. הזדמנות אחרונה במחצית הראשונה. הכדור ננגח אחורה על ידי אבו עביד. בוגרבי מעביר כדור אל ג'ורג'יניו, אמר שממתין שם, הכדור מורחק. ליאני עם המשרוקית, עדיין לא מסוים את המחצית הזו, ועוד הרחקה עכשיו של וינטרה, של ידין כמובן, ליאני שורק. מחצית שנייה, גוטמן ואבוקסיס, סכנין והפועל תל אביב. עוד מעט גם נביט על הכלים שיש לשניים על הספסל, אבל הם יתנו צ'אנס לרכב הראשון. גם אנחנו יתנו צ'אנס. יאב שמי. חסנוביץ', כדור אל המשה, ההתקפה הזו נראית טוב עד שמגיע אדי גוטליב, אבל הנה טמבי, סגיס טמבי באמת במשחק טוב, שלומי אזולאי ושוב סגיס טמבי, עכשיו מחליט לבעוט והוא עושה את זה, אבל גבוה. אני חושב שגוטמן באמת כבר הגיע הזמן שיעשה את החילוף. אתה יודע מה, תזיז את נסר לכנף, שהוא יכול להיות הרבה יותר תועלת מהשחקנים שמשחקים כרגע. זה לא התפקיד עבור. יוסי אבוקסיס, גם הוא אימן את הפועל תל אביב במשך תקופה, פעמיים בעצם, פעם אחת כשהחליף את אלי גוטמן, שלקה בליבו באותה תקופה. ב-2011 ובפעם השנייה ב-2012-2013 ניצן שירזי זיכרונו לברכה, בסך הכל 19 משחקי ליגה היו לאבוקסיס אז. ועכשיו ג'ורג'יניו רואה את החוצה, אנחנו רואים את ג'רזיני עוד הפעם עם המצב הזה שצריך לבעוט את הכדור כלפי מטה בשביל להפקיע, לא בועטים לשמיים, צריך לבעוט למסגרת. אבל זה נראה לי שהשחקן הזה הוא שחקן טוב בשדה, עושה הרבה עבודה. לא סקורר. כן, חסר לו את הדבר המרכזי ששחקן צריך, וזה השערי. הנה אלטמן, אלטמן אל תורג'מן. אלטמן ויתר מהר קצת, לא? ביטר, הכדור היה קצת חזק, כן, ביטר, הוא ראה שהוא לא מגיע, אבל אני חושב שגם אלטמן סוחף את הרגל,
רוצה בכוח לשחק, אני חושב שבסופו של דבר הוא יוחלף גם. סירש נסה, המחצית הראשונה שלו הייתה, כמו שאמרת, לא ממש מצא את עצמו על הדשא. עבירה על בומבה. פועל תל אביב עם ספורי. הכדור הזה אל אלטמן, אלטמן עוצר טוב, מעביר את הכדור! איציק כהן שם. זה עוד לא נגמר, ורטה, ורטה ברגל שמאל, והכדור כמעט נכנס! עופר ורטה, רצה להגביה, כמעט כבש. אני צוחק, אני... תשמע, שחקנים רוצים להגביה כדור, בסופו של דבר יכול לנחות בתוך הרשת. טוב, אם זה היה נכנס, ברור שהוא היה אומר שזה... גול אדיר. היה מכוון. הוא ראה את השוער בחוץ קצת, מטר וחצי. כן, לא, ניתן את הקרדיט שאולי זה היה מהלך מכוון. בינתיים הכדור הזה מרוחק. אחת המחצית השנייה, כבר עם שני אירועים, עם קצב לא רע, וחסנוביץ' שרוצה להוציא קדימה, יש לו שניים, שלושה כבר, ג'וזיניו עכשיו משחק, לא מספיק מהר, הפועל תל אביב כבר נערכת, הכדור הזה של יאב שמי, שמי משאיר את זה לג'וזיניו, ג'וזיניו עכשיו, לשלומי אזולאי. דמבי רוצה, הכדור של חסנוביץ', ג'ורג'יניו. בלטר חסנוביץ' לא מדייק, ג'ורג'יניו בא לעזור לו וחסנוביץ' מוסר לאף אחד. הנה הספסל של בני סכנין, מוחמד צבידת, עם בירו קצ'ובה, הילאל מוסה, חמד גנאים, אמיר חלילה וצחי אליכן, גם כנענה, כמה כנענה. בהפועל תל אביב יש ספסל קצת יותר טוב. כן, עוד מעט נגיע הספסל של גוטמן. ובינתיים חוץ, בני סכנין. מול אבו אביב, לא מצליח לעבור אותו, והכדור הזה יהיה כדור חוץ של הפועל תל אביב. הזכרת את הספסל שלה, שמואל שיימן, לוטם זינו, גיא אסולין, דודו ביטון, משה אוחיון וליב יואנטל, וגם צליל חתוקה, אחלה ספסל. אחלה ספסל עם שחקנים שצריכים להוכיח את עצמם גם למרות שהם שחקנים שהגיעו מבחוץ. מועסולין, ג'וניו. לומר שדי בוודאות שחוץ מהספסלים של מכבי תל אביב ובאר שבע, להפועל תל אביב יש ספסל השלישי בטבעו בליגה. אני לא מכיר ספסל יותר עמוק. ותוסיף אליהם, תוסיף לשחקנים האלה, והם אינם היום, רייכר וחסקל, אז יש להם קדר די טוב, די טוב. אני מדבר עכשיו לא על אליפות, אנחנו מדברים על מרכז טבלה סך הכל. יש להם אוסף שחקנים כרגע, שאם יחברו אותם נכון, הוא שווה לפחות את הפלייאוף העליון, אין ספק בכלל. אבל גוטמן רוצה עוד חיזוק, ובינתיים רוצה לראות שער באדום. הנה הסיבוב של נסר בתוך הרחבה, ו... ומורחק. עכשיו ורטה. שוב הכדור הזה אל טורג'מן, וטורג'מן בניתה. הנה הוא כובש. היה נבדק. כן, תורג'מן. מה שם? מסתבך. יותר מדי לבד. הכדור הזה הולך לאיבוד. יוסי חושב מה עושים. 7:30 במחצית השנייה. קלאודיו בומבה.
טוב, אז עברנו על הספסלים. גוטמן צריך לעשות כבר שינוי? כן. מי? זה היה צריך להיות הרבה לפני כן. בוא נראה את טורג'מן עכשיו. ספורי שם. אלטמן מתאים במרכז, גם בומבה. ספורי משאיר את הכדור, ועכשיו הביתה! קוראים לזה ביתה? כדור לא יצא. לא יודע אם זאת הייתה ביתה. זה היה... בריחה ידים. לא, רצה ליבות לשער, רצה. כן, לא התלבש. לא התלבש. הוא רצה ליבות, זאת לא יצא ביתה. זה יצא בערך... נפת רגל. מסירה. מסירה לקבל. אבל אין ספק שידין מרגיש פה הרבה יותר בבית ממה שהרגיש במכבי חיפה. שאלת על החילוף, אני חושב שאוחיון יכול להוסיף עכשיו למשחק של הפועל תל אביב באמצע המגרש. זה אחד. השני זה אסולין, שראיתי אותו חלק מהמשחק שהוא נכנס בשבוע שעבר נגד כפר סבא. יש לו שליטה טובה בכדור, אבל הבחור הזה עוד לא הוכיח את עצמו. אנחנו שמענו שהוא עבר כל כך הרבה קבוצות, אבל לא ראיתי אותו לשחק, לא ראינו אותו לשחק. נכון, סולין זו עדיין חידה בעינינו, למרות שהוא כבר לא ילד, הוא בן 25, ועכשיו אלון טורג'מן, יש עבירה עליו. 30 שערי ליגה יש לטורג'מן, עד היום, ועד היום משחקים בחיפה. ולהפועל תל אביב יש בועטים לא רעים. קודם כל, פירז נסר שם ליד הכדור, אבל גם ספורי שם. אז אולי זה יהיה ספורי. למה אתם מעצבנים את גוטמן? האמת שאם היה להם שחקן עם רגל שמאל, זה מקום שבועטים עם רגל שמאל, לא עם ימין. עם ימין קשה פה לבעוט. נכון. צ'רלי אנקוס ידע לעשות את זה עם ימין מזווית כזו. מחיצון, כן. אבל בואו נראה את ספורי. אני זוכר גם את בוזגלו מפקיע שער לא רע באשדוד מזווית כזו אל הפינה הקרובה. ברגל ימין. יהיה ספורי בימין או נסר בימין. רמזי ספורי לוקח את הכדור. עדיין לא ינקוס. הדס, אנחנו איתך. כן, אז הזכרתם לפני מספר רגעים מי שאולי יוכל להוסיף למשחק, שיזכיר את משה אוחיון. אז בינתיים הוא, אוחיון, אנטל וגיא אסולין מתחממים. אם כבר הזכרנו את אנטל, אז הוא ודודו ביטון, שנמצאים היום בסגל, בכלל לא בתוכניות של ליגוטמן, הם צפויים לקבל שחרור בקרוב, אבל בגלל שה... שחרורים שהיו עד עכשיו, שלא מעט שחקנים הותירו את גוטמן עם הסגל הזה, ולכן שניים שלא בתוכניות שלו עדיין עומדים היום לרשותו. מעבר לכך, מבחינת ההנחיות של גוטמן בדקות האחרונות, הוא כל הזמן דורש מהשחקנים לחץ על כל המגרש. הם מבינים אותו? תראה, אני חושב שכן, אבל... אני לא רואה את הלחץ. סכנין מניעה כדור כמו שהיא רוצה, אף אחד לא חוטף את הכדור בה בתל אביב. הוא קודם כל ביקש ללחוץ, הוא לא ביקש לחטוף. כן? הם עוד לא, אולי עוד לא מבינים, הם יבינו. ומי שלא יבין כנראה לא יבוא הפועל תל אביב. בדיוק. עם בהתקפה. עדיין אין לנו שער. אנחנו מאוד רוצים שער. בינתיים סאות'המפטון עולה ליתרון של 1-0 ממנצ'סטר יונייטד. זה קורה באולד טראפורד, זה קרה כך גם בשנה שעברה, וסאות'המפטון הופכת את זה למסורת. אנחנו עם סאגס טמבי, מעביר את הכדור, לא מספיק טוב. טורג'מן, אבו סלח לפניו, כדור חוץ להפועל תל אביב. גוטמן מבקש קדימה. שלושה גביעים לגוטמן בליגה שלנו, הכדורגל שלנו, עוד שתי אליפויות. זה המשחק ה-126 שלו בהפועל תל אביב. הוא מחפש את הניצחון.
הניצחון ה-75. בליגה. טוב, נכנסים בין הדקה ה-59. ליביו אנטל, עוד מעט ייכנס. גילינו אותו בביתר בעונה שעברה. ראינו את היכולות שלו, את המהירות שלו, את התחכום. העונה בהפועל תל אביב. גורנישט. אולי אצל גוטמן. מי שבאמת לא מוצא את עצמו, אנחנו חוזרים על זה שוב ושוב, זה נסר. שחקן קו אמיתי שלא משחק על הקו, וקשה לו עם זה. הכדור הזה בחוץ. אלה ראשונה באיטיות. יכול להיות שגם גוטמן מסתפק כאן בטקו? אני לא חושב. אם לא תהיה ברירה, נקודה יותר טוב מכלום. כן, למרות שהוא פתח עם הרכב סופר התקפי, הכוונות שלו היו ברורות, אבל עדיין זה לא עובד. ועכשיו בצד השני, סכנין רוצה שער, אבל יאני אומר, תקום. ליביו אנטל ייכנס על חשבון עומרי אלטמן. בינתיים ליאני מסביר למוגרבי למה הוא לא שרק. ואנטל נכנס. ואנטל העונה שני שערים. הייתי מחליף שניים במכה, הייתי מחליף. אם הייתי יכול חמישה, הייתי מחליף חמישה במכה. ביכולת של הפועל תל אביב היום. זה מתחת כל ביקורת. בינתיים הכדור מורחק ומגיע אל מוגרבי. וזה יהיה כדור של הפועל תל אביב. אני לא מבין למה אוחיון לא נכנס, זה שחקן שבמצב הזה, בקדר הזה שקיים בהפועל תל אביב. אבל הנה גוטמן מראה לנו שהוא רוצה ניצחון, הוא לא, למרות שאוחיון הוא שחקן שיודע לעשות גם וגם. אבל אתה צריך קישור בשביל גם לנצח, אתה לא יכול הגנה והתקפה בלי קישור, רק אביך ידין שם. צריך להכניס שחקן חכם, ואוחיון הוא שחקן חכם שיודע להזיז כדור, יודע להגביה כדור. לתת, הוא הוכיח את זה גם בהפועל תל אביב כמה פעמים שהוא נתן את הכדור החכם והפך את גוטליב למלך השערים. אז זה האיש שאשם בזה שגוטליב מלך השערים. כן, כן. והוא יושב בחוץ. שבעה שערים כבשה הפועל תל אביב בשישה משחקי חוץ אחרונים. לעומת אפס שערים בשישה משחקי בית אחרונים. במשחק הזה, למרות שהוא בחוץ, אין גולים בינתיים בצד של הפועל תל אביב וגם לא בצד של סכנין, וגם עכשיו כדור לא טוב של המשה, ויש נבדל של אלן תורג'מן, ועוד התקפה מסתיימת. אנחנו רחוקים 28 דקות מהסיום בלי שער. סכנין שוב בהתקפה, או, סליחה, לא בהתקפה, יתחיל מאחור. טוב, כל התקפה מתחילה מאחור. כבר היו בחלק המגרש של הפועל תל אביב, הנה. זה הנעת כדור. נכון, סליחה. חסנוביץ'. ספורי. ספורי. תשמע, כרגע הדקות האלה זה חתיכת רמה. אתה יודע מה? הרבה בעצם. נכון, בעצם. הפתיחה של המחצית הזו לא טובה, אבל יאמר לזכות הקבוצות במחצית הראשונה,
הייתה לא רעה. היה רצון. לא היו גולים, אבל הייתה לא רעה. פתיחת המחצית הזו פחות טובה, או לפחות 10 דקות האחרונות. אנטל ממתין, משווע על הכדור בצד ימין. גוטליב מוצא אותו. נסר נאבק, סירז נסר באמת רוצה, אבל מאבד עוד כדור. נסר בתפקיד הזה נראה ממש מסכן, אני אומר לך. לא עושה כלום, כלום, ממש כלום. אולי ממש היה עושה משהו, מוגרבי בא לעזור, מוגרבי מקבל את הכדור בתוך הרחבה, מעביר את זה לאזולאי, אבל זה עובר מעל הראש של אזולאי. עכשיו נתן מנסה למצוא את טורג'מן, הכדור הזה בחוץ. ועוד מעט גיא סולין ייכנס. אחד השחקנים המרתקים ש... אנחנו רוצים לראות על הדשא בכדורגל שלנו. ולראות את היכולות. הוא ארוך, פוטנציאל לטעות, ואכן יש טעות, אבל הנה ממשיכה הטעות בהגנה של הפועל תל אביב. עכשיו אזולאי, אזולאי משתף את שמי. קרן, קרן להפועל תל אביב, לבני סכנין. שישה בשחור, רוצים את הכדור, רוצים את השער, אסולין בינתיים נמתין על עמדת החילוף, הכדור הולך אל מי? אל מוגרבי, מוגרבי, ביתה לא טובה, זה עדיין לא נגמר, שוב מוגרבי מנסה, אבל טורג'מן היה ראשון, נסר עם כדור לא טוב, אבל, לא, אין אבל, כדור ארוך עכשיו, אז אולי יגיע לזה, אז אולי נותן לזה לצאת לעוד קרן, אני מאמר על נסר כמוחלף, ואני מאמר אולי על שער, וזה נכנס! ההימור הלך נכון! מוגרבי, 1-0 סכנין! איזה גול גדול! סכנין עולה ליתרון! מוגרבי עולה ליתרון! שער גדול בסיבוב גדול! אבוקסיס 1, קוטמן 0! תשמע, קבוצה שרוצה יותר, עושה את זה. איזה אומנות של כדור. דיברנו עליו בפתיחת המשחק במבצע שהוא עשה, שהוא בעט לשער. אמרנו שמוגרבי חייב לתת מה שהוא יודע, והוא לא נותן את זה בעונה הזאת. זה מוגרבי. זה מוגרבי האמיתי. לעבור, לקחת קטנה, ולראות את הפינה הרחוקה, ולסובב את הכדור, כמו באמת כדור ענק, שער גדול מאוד, לירן. 1-0 של פירס מוגרבי, בני סכנין עולה ליתרון ולמוגרבי זהו שער שני בלבד העונה, אבל אחד היפים שבהם. בואו נשמע את הדס, היה חילוף בהפועל תל אביב. כן, אז גיא סולין נכנס ורמזי ספורי יצא, אבל זה לא מה שחשוב, או לפחות לא מה שרותח כאן על הקווים. לפני השער הזה רציתי לדווח לכם על כך שאלי גוטמן מאוד מאוד לחוץ בדקות האחרונות, מסתובב קו כאן על הקווים ואומר לעצמו כל הזמן, איי איי איי, איי איי איי, נכנס כאן ללחץ עם עצמו, מיד לאחר השער מסתובב לעבר ווליד בדיר עוזרו ואומר לו, זה שער של שוער. איי איי איי, איי איי איי. זה שער של שוער? מה? זה שער של שוער? אני לא חושב ש... לא, תשמע, יש שוערים שלוקחים כדור מסובב, לא חזק מספיק לחיבור, אבל רוב השוערים סופגים את הכדור הזה. עוד מעט נראה את זה שוב, עוד מעט נבחן את זה בשביל גוטמן, האם זה שער של שוער. בינתיים זה שער של קבוצה, סכנין עולה ליתרון. של קבוצה שלא משחקת, לא משחקת בחצי הזה. הפועל תל אביב לא במגרש בחצי הזה, היא לא מגיעה בכלל לשער. ואגב, במקביל לשער הזה של מוגרבי, שריקת סיום באולד טראפורד, ומנצ'סטר יונייטד עם עוד הפסד. סאות'המפטון מנצחת.
בואו נבחר את השחקן המצטיין, כנסו לערוץ ספורט אחת בפייסבוק, תבחרו, אולי תזכו בנופש בקלאב הוטל. שתזכו להקים בית נאמן במחיר מצוין במרכז החדש של לוד. פרי נדלן. פיש מרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני, רחוב שאול המלך 33 תל אביב. כן, ראית את המצ'טונים שלי? מצ'טונים, מכותנה חכמה מנדפת זהה, דלתא. עשרים ושתיים דקות נותרו למשחק הזה, הנה השער של מוגרבי, שער של שוער. מהזווית הזו זה לא נראה שער של שוער, אנחנו נקבל עוד מעט עוד זווית ונוכיח לגוטמן סופית האם כן או לא, האם הארוש היה יכול להגיע או לא. כל מכן מוגרבי מקבל צהוב על הורדת החוצה. הוא היה באקסטאזה, אתה רוצה שהוא לא יוריד את החוצה? אתה אומר שכל חלוץ חותם על צהוב ושער בכל משחק. בכללית כן, אבל אנחנו לא היינו נוהגים, נותנים שערים. זאת אומרת, היו חלוצים גם שהיו צריכים לקבל פעמיים צהוב במשחק. בשני שערים הם מורידים פעם, אתה יודע, פעם ראשונה, פעם שנייה, ואתה מקבל פעמיים צהוב, אם אתה מוריד. אבל אתה, זה לא... זה שכובש לו שער, ממש בבעיה, אתה אומר. זה לא, באמת, זה לא צריך להוריד את החוצה. הפועל תל אביב בהתקפה עם בומבה. אבו אביד עושה את מה, הכדור הזה נחטף, גיא אסולי ניסה שם, אסולי ממופע השנייה בליגה, בחורה בשבוע שעבר, היו לו 11 דקות, עכשיו יש לו קצת יותר, עד אז אנחנו איתם. אלי גוטמן ממשיך לרדת על אריאל הרוש כאן בפני צוות המקצועי, איך הוא לא יצא החוצה, איך הוא לא יודע את העבודה, זה שער שלו, אלה דברים שאומר וחוזר עליהם אלי גוטמן ברגעים האחרונים, פשוט מאשים בפירוש את אריאל הרוש בשער שספגה פה את תל אביב. הנה עוד זווית. מה אתה אומר לי, רן? אני אומר... מכאן זה נראה לי שזה לא כל כך שער ששואר גוטמן מבין יותר ממני. אני אומר שאולי אחד ממאה לוקח את הכדור הזה. קשה לקחת, ואתה יודע מה, זה שער, שאם לוקחים, אם שואר לוקח את השער הזה, אני לא יודע אם היו גולים בכלל אצלנו בליגה. אני שוב אומר, יש שוערים שהיו לוקחים, לא חושב שבאופן מוחלט אריאל הרוש יושב בשער הזה, לא פשוט לקחת כדור כזה, אבל יש כאלה שגם היו מגיעים לזה. אתה יודע מי היה מגיע? איני אמא. שאם אני בועט לשער את הכדור הזה ואני צועק לשוער, אני בועט לך לרחוק. לך לרחוק. אני גם מאיר את השוער, לך לרחוק. קיצור, אתה לא מסכים עם גוטמן. זה לא עניין של גוטמן, באמת לא עניין של גוטמן. עניין של שער יפהפה, שער שאתה יודע מה, הלוואי ונראה שערים כאלה במגרשים שלנו. אנחנו לא רואים הרבה שערים כאלה יפים, מתוחכמים, כדור שמסובב לרחוק. זה שער שתענוג להסתכל עליו. 19 דקות נותרו. האם אלי גוטמן בדרך להפסד ראשון? במשחק ראשון על הקווים. אני מניח שהוא... בלחץ הרבה יותר גדול מהלחץ שאיתו הגיע. אבל מה יש עכשיו להפסיד? תכניס גם את אוחיון, תכניס. לא יודע, חמישה שחקנים התקפיים יש לו על הדשא. אני לא, אוחיון הוא לא התקפי. אוחיון זה שחקן שמניע כדור, מכניס את הכדור החכם. אין פה אף שחקן שיודע להכניס כדור חכם בהפועל תל אביב. לא בומבה ולא סראז' נסר וספורי שהיה, אף אחד לא יודע להכניס את הכדור החכם. יכולים אולי להפקיע שער במצב, אבל תבוא ותכניס שחקן כמו חיון, מה שיש לך כרגע בספסל, אין לך אחרים. נסר עכשיו מנסה להעביר את הכדור, סכנין ננסה לצאת קדימה, ליאב, מה שלומך? מי מצוין, יוסי אבוקסיס יכול להיות טיפה מודאג, יאב שמי מסמן שהוא סובל מאיזושהי מתיחה, בינתיים הוא מבקש להמשיך לשחק, בכל מקרה צחי אליכן עכשיו קם להתחמם, ואם יהיה צורך הוא ייכנס. הנה כדור של אסולין. צחי אליכן עוד מעט ייכנס לשחק. עופר ורטה
הפועל תל אביב נגד הזמן, השבוע שעבר הפסד לכפר סבא. השבוע אני בדרך להפסד גם מול סכנין. סירז נסר יודע ליוות, משאיר כדור, יש כאן עבירה. עבירה ליביו אנטל. לידיעת הפועל תל אביב, כרגע הפועל עכו והפועל רעננה בתיקו אפס. אם במקרה עכו תנצח, תשווה את מספר הנקודות שלה לזה של הפועל תל אביב, היא לא תעלה מעליה, שיש שערים של הפועל טוב יותר, אבל פוטנציאל ההסתבכות עולה. קודם ניסה ספורי, עכשיו זה יהיה סירז נסר, אחד הבועטים הטובים שיש לנו בכדורגל. הנה הוא בועט וכמעט כובש. סירז נסר לא היה רחוק. סירב יותר מדי את הכדור, היה צריך להוריד את הכדור ולבעוט יותר חזק. מחמוד קנדיל, חבר טוב, ממתין לקשירת השרוכים. הנה דודו ביטון עוד מעט ייכנס. אז אין לתוך היום בערב הזה. שיהיה, אתה רוצה להמר מי יוצא? להמר מי יוצא? הייתי מוציא את כולם. אם כבר אמרת שהפועל תל אביב מנצחת ובינתיים ההימור שלך לא מוצלח. הייתי מוציא את כל החלק הקדמי, הייתי מוצא. זה תשמע, זה משהו מזעזע. שחקנים ש... תראה מה זה, כל כדור ליריב. אבל יש עוד זמן. אבל כן הייתי עושה, שולח מה שדיברנו כל הזמן, את שרז נסר לכנף, עושה את הסוויצ'ים בחלק הקדמי, עושה, לא, שלא יהיה שבלונה כל המשחק הזה. שרז נסר יכול מהצד לבוא, להכניס את הכדור כמו שצריך לרוחב, בעיטה לשער יש לו, שלח אותו בחלק הקדמי יותר. אני הייתי מכניס את אוחיון, אבל תשמע, יש מאמן על הקו. תראה, הפועל תל אביב עוד לא הפסידה את המשחק. אם היא צחק, יש לה עוד מספיק זמן להשוות. שלומי אזולאי עכשיו. ג'ורג'יניו. כדור של אזולאי. שוב, הברזילאי. עכשיו חסנוביץ' מעביר את הכדור ימינה. ביטון מחליף את קלאודיו בומבה, ועכשיו שאנחנו בכלל בלי עזרה לאביחי ידי, אולי סירז נסר באמת ישחק יחד איתו. ועוד התקפה מסתיימת. טוב, ביטון מצטרף עכשיו לטורג'מן, אולי טורג'מן ילך הצידה? לא, אני רואה טורג'מן במרכז יחד עם ביטון, שני חלוצים עכשיו אחרינו, מכבי תל אביב מול מכבי פתח תקווה. שער ליגה אחד יש לדודו ביטון, כבש אותו כפר סבא אי שם במחזור השישי. שמענו גם שהוא בדרך החוצה, לא? נכון, בכל זאת גוטמן נותן לו צ'אנס אחרון אולי. הרבה תלוי גם במה שיספיק לעשות גוטמן בעשרת הימים הקרובים. הפועל תל אביב שוב עם כדור ארוך, ליביו אנטל, אנטל לא יגיע, ינסה לחטוף, יבשה משם, מרחיק לחוץ. עכשיו סאגה סטמבי,
ורטה. ג'ורג'יניו. ג'ורג'יניו מחפש את הדרך ולא ממש מוצא אותה. הכדור עכשיו של אסולין. אסולין משחק במרכז, מתחת לשני החלוצים. אנטל מצד ימין. נסר ליד אביחי ידין. עכשיו אבו אבי. הכדור הזה מגיע, ואנטל מנסה, אנטל לא מצליח. המלחמה שם של נסר, וגם ביטון, ויש כאן עבירה של דודו ביטון. אבל ראינו, לפחות אסולין, זה מסוג השחקנים שדיברנו, שחייב להיות קשר, שיודע לתת את הפס, להניע ימינה, שמאלה, להכניס את הכדור בין שני הבלמים. ועכשיו, אפילו בדקות האלה, אסולין יכול לעשות את השינוי הקטנטן הזה שאנחנו מדברים עליו. הפועל תל אביב שיחקה עד הדקה הזאת בעצם בלי שחקני קישור. ליאב צחי אליכן אוטוטו איתנו. ליאב. עוד מעט נשמע את ליאב, בינתיים הפועל תל אביב. שוב תנסה. סכנין מובילה ויכולה גם להקוץ, אבל עכשיו נראה את אליכן. ליאב יאפשר לנו. עוד מעט נראה את צחי אליכן. בינתיים ג'ורג'יניו. שמי. הכדור הזה מורחק, שוב ג'ורג'יניו, המאשה, עכשיו מוגרבי, מוגרבי מכניס כדור לאזולאי והכדור הזה בידיים של הרוש. והנה גיא סולין, הפועל תל אביב, עם לוקאס ורינטרה. ליאב, מה קורה? מי שהיה צריך לצאת הוא יאב שמי, והוא ממשיך לסמן שהוא יכול להמשיך לשחק, ויוסי אבוקסיס מחליט להכניס את אליכם במקומו של ויאם המאשה. אז הנה המאשה יוצא, צחי אליכן ייכנס. אליכן העונה הזו עם שני שערים בכל המסגרות. אחד בגביע הטוטו, השני בליגה. יהיו לו כאן עוד 10 דקות. איך הזמן רץ? עוד 10 דקות נותרו. אליכן היה אחד מארבעת הכובשים בניצחון בבלומפילד, אז אולי אבוקסיס בונה על זה. אולי. סכנין עם עוד 9 דקות. השבוע הבא. מה יש לאבוקסיס לבנות על ה... על עוד שעה. זה משהו אחר, יש לו 1-0, זה מספיק לו. תן לו עכשיו שישרקו לסיום. הוא יודע שמולו... כן, אבל הוא מוכן עכשיו שישרקו לסיום. בינתיים הפועל כפר סבא ממשיכה בשלה ועולה לחת 0 מול נתניה. אני מניח שזה משהו שמשמח את שתי הקבוצות כאן. או שלא. אין ספק שכפר סבא, תשמע, זה הפתעה נעימה. אליכן בלחץ. סכנין פוגשת בשבוע הבא את מכבי נתניה, ונדמה לי שאחרי המשחק מול כפר סבא, אם כפר סבא תנצח את נתניה, נתניה תבוא שפופה מאוד, היא קיבתה מאוד עם ההגעה של קורצקי לייצר איזשהו מומנטום ואיזשהו ניצחון. בינתיים היא בפיגור, ובינתיים בתוך הרחבה אזולאי. אזולאי עדיין שומר על הכדור, כבר לא. סירז נסר. עכשיו אסולין, כדור טוב אל נסר. נסר עם פעולה טובה, אנטל פנוי, לאנטל יש עכשיו 2 שממתינים, גם ביטון. ועכשיו הכדור הולך אל טורג'מן, אבל יש הגנה, אבו סלח נמצא שם. עוד לא נגמר, ורטה. שוב אופר ורטה. הכדור של נסר. טוב, תשמע טוב, אם יעשו עד עכשיו, עד דקה 82, כמה פעמים ורטה עשה התקפה ודחף את החלק בצד הימני, וגם אבו עביד, אני לא יודע אם זה פעם בחצי, שניהם ביחד אם הם עשו את זה.
בואו נבחר בינתיים שוב את השחקן המצטיין, כנסו לערוץ ספורט אחת בפייסבוק ואולי תזכו בנופש בקלאב הוטל. שתזכו להקים בית נאמן במחיר מצוין במרכז החדש של לוד. פרי נדלן. פיש מרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני, רחוב שאול המלך 33 תל אביב. כן, ראית את המצטונים שלי? מצטונים, מכותנה חכמה מנדפת זהה, דלתא. וינטרה, מעביר את הכדור. שוב התקפה של הפועל תל אביב הפעם מצד שמאל, שלא פועל יותר מדי במחצית השנייה. הכדור הולך אל ביטון ותורג'מן, הכדור בידיים של מחמוד קנדיל. 7 דקות נותרו, אז הזכרתי את נתניה שתארך בשבוע הבא את סכנין, אחר כך סכנין תארך את הפועל חיפה ועוד מפגש מבני יהודה ותארך את כפר סבא. 4 משחקים בקבוצות שנמצאות באזור שלה, פוטנציאל לצבירת נקודות. משחקים קריטיים לאבוקסיס, אבל עושה פה ניצחון. אם המשחק ייגמר כך, עושה פה צעד חזק מאוד וטוב. אכן. הפועל תל אביב, יש בשבוע הבא את הפועל באר שבע בבית. אחר כך, בבלומפילד, במכבי תל אביב שתבוא לביקור, בעצם סליחה, שתארח את הפועל בדרבי. ושני משחקים מאוד מאוד קשים. איזו קבלת פנים לאלי גוטמן. אם הוא יפסיד כאן, הלחץ, הלחץ יהיה עצום. שבוע הבא, עוד שבועיים בדרבי. ליאב עוד רגע מתבשל, הנה זה בא, עוד חילוף. כן, זבידת, מוחמד זבידת ייכנס במקומו של שמי שנפצע. זבידת נכנס, אמנם מגן ימני, אבל הוא נכנס לעמדת המגן השמאלי במקומו של שמי, ומה שמבקש אבוקסיס מצחי אליכן, לשחק קרוב מאוד לזבידת, לעזור לו כל הזמן, מאחר וזו לא העמדה הטבעית שלו. הנה שמי. איך הוא ביקש להמשיך? הוא לא יכול ללכת. שחקן רוצה להמשיך, אתה יודע. אבל הוא לא יכול ללכת, לא לרוץ. צורך טבעי. 5 דקות בדיוק. סכנין בדרך לעוד ניצחון מול הפועל תל אביב להשלמת דאבל. 2 ניצחונות באותה עונה על האדומים. עכשיו ברור מה הולך להיות. סכנין תרחיק, הפועל תנסה, הפועל תל אביב יוצאת שוב קדימה. גיא אסולין נסר, סירז נסר, האיש שלא מצא את מקומו באיזשהו תפקיד מסוים, עכשיו נדמה לי הוא גם שחקן חופשי, משחק ליד ידין. ותראו את מלך השערים של הפועל תל אביב, עדי גוטליב. הכדור הזה מגיע אל ורטה. ורטה, אסולין, אסולין לא עושה עם הכדור הזה הרבה. עכשיו ז'וז'יניו, ז'וז'יניו צריך לראות אולי את אליכן, הולך לבד, ועכשיו הכדור יגיע לאליכן. לא, הוא מגיע להרוש. אריאל הרוש יתחיל שוב קדימה. שוב ושוב ראינו את הלוח החוזר. אנחנו די סמוכים ובטוחים ש... להרוש אין ממש, החלק בשער הזה, כל הכבוד להערות של גוטמן, לעוזר שלו בדיר, הקרדיט הוא בעיקר לבועט. הכדור הולך עכשיו לאנטן והחוצה. נותן לו צהר. צהוב רביעי במשחק הזה. צהוב מוצדק לגמרי, מחמוד קנדיל. למה לעשות שכונה? יכול להיות, יכול להיות שעולה גם שאלה שמה הייתי צריך את זה, אבל אני מניח שגוטמן ידע. ומה אומר גיא לוי כרגע? בדקה הזאת מה הוא אומר? לא, קודם כל הוא אמר השבוע גם בשביל מה הייתי צריך את זה. לא, מה הוא אומר? תגיד אתה, מה הוא אומר?
חושב, אם הוא היה עומד על הקו, מה היה קורה? עוד צהוב יוצא. חסנוביץ' בודק שהרגל בסדר. ושתי דקות נותרו. אז הנה, הגענו לארבעה צהובים של סכנין, אחד יש להפועל תל אביב. הקבוצה של יאני עומד על ארבעה למשחק, אז היום הוא עלה על זה. אבל בסך הכל לא הרגשנו את לירן ליאני הערב, וזה מה שצריך. שלומי אזולאי שומר על הכדור. לא כל כך הצליח לשמור עליו. חסנוביץ' בחוץ. דקה וחצי, פלוס תוספת. הפועל תל אביב בדרך לעוד הפסד. שלושה עשר שערי ליגה ב-20 משחקים. חוץ משתי האחרונות, ההתקפה הגרועה בליגה. זוהי הפועל תל אביב. כמה עבודה יש לגוטמן. ג'וז'יניו לא מצליח לעבור את ורטה. ורטה מוציא קדימה עכשיו את נסר. נסר אל אסולין, ועכשיו הכדור הולך אל אנטל, אבל הכדור הזה חזק מדי, גם בשביל שחקן מהיר, כמו הרומנים. אנטל, מהרגע שהוא נכנס, מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא רץ. הוא רץ. אז תן לבחור צעיר, למה הביאו אותו בכלל? הביאו פה חבילה של שחקנים, אתה יודע מה, שלא דומים לכלום. לכלום! זה דווקא כבר... אנטל... זה מישהו שהוכיח את עצמו במקום אחר. אני יכול להסכים איתך על הרבה מאוד שחקנים. אנטל שיחק טוב בביתר. פה לא. ועכשיו הזדמנות בכל זאת. בכל זאת, לא. כבר לא. הדקה ה-90 מסתיימת עכשיו. התוספת היא... שקוד בוז אנחנו שומעים. חמש דקות. בוקסיס עצבני מאוד על תוספת הזמן. סכנין עושה גם טעות, כולם חוזרים לאחור, מסתגרים, נותנים להפועל תל אביב, גם להגנה של הפועל תל אביב ללכת קדימה, זה יכול לעלות להם ביוקר. שלומי אזולאי חוטף את הכדור. האם סכנין יש גם רצון להבקיע עוד אחד? בואו נראה, ג'ורג'יניו, אלי חן עושה תנועה, ג'ורג'יניו עדיין חושב מה עושים, הנה מה עושים, תראו כמה פנוי עכשיו, זבידת מקבל ובועט! מה זה? הגזמת אדון זבידת. עוד הרחקת כדור, ועכשיו הזדמנות של אזולאי, אבל אזולאי מרחיק את הכדור במקום לעשות את הפעולה שחלוץ אמור לעשות. אם הוא עוצר טוב את הכדור, הוא ממש מול ארוש. אבל כמו שאמרת, על ג'ורג'יניו במחצית הראשונה, זה ההבדל, המצבים כאלה, בין מי שיודע ומי שיודע פחות. יש עבירה. קצת פחות מארבע דקות, יוסי אבוקסיס מוציא את שלומי אזולאי, מכניס את קצ'ובה. הרבה עבודה עשה היום שלומי אזולאי, גם בסגירה, גם קדימה. כמובן, הפועל תל אביב היא אחת הקבוצות בהן שיחק. 88. אחת משש הקבוצות בהן עבר. קריירה לא, לא ארוכה שלו, בין 27 בסך הכל. 26. דייגו קצ'ובה נכנס לדקות אחרונות, 3 דקות בדיוק. יהיו לו כדי להטביע חותם על המשחק הזה. סביר להניח שהוא יתרכז כמו שאר החברים שלו בהגנה. שוב סכנין, תנסה להרחיק סבידת. טמבי.
הפועל תל אביב עם עוד ניסיון. לוקאס וינטרה, כדור ארוך, אלון טורג'מן, טורג'מן עם הסיבוב, משאיר את הכדור, סיראז' נסר, הכדור של נסר הולך גבוה, וככה בדיוק נראה המשחק של הפועל תל אביב במחצית השנייה, ככה בדיוק נראה סיראז' נסר בערב הזה. גם אנחנו רואים את כולם כבר, זה כבר לא מסודר, המשחק לא מסודר של הפועל תל אביב הרבה מאוד דקות. תראה, ככה זה נראה, אם אקו מסיימת בטקו, כך זה לפחות... הסיפור כרגע, 0-0 בהפסקה בין אקו לרעננה. אם, אז שתי נקודות פער בין הפועל תל אביב ובין הקו האדום, שנותרו עוד 6 מחזורים עד לסיום העונה הסדירה. אם היה חלום על פלייאוף עליון, המחזור הזה הרחיק מאוד את הפועל תל אביב מהחלום הזה. שתן עבירה כן נסר על קצ'ובה, אוטוטו הדקה האחרונה. טוב, הפועל תל אביב לא מגיעה להזדמנויות בתוספת, הנה האוהדים שלה. איזה הזדמנויות, היא לא הגיעה בכל ה-45 הדקות האלה. היא גם לא משחקת כדורגל, אין פה שום תנועה, אין פה מגינים שאחד עושה עקיפה, נכנס, מכניס כדור, לא רואים מי החלוץ המרכזי, מי השחקני כנף, ממש, ממש כלום. ראינו את הפנים של גוטמן, האם משהו ישתנה בדקה הזו שנותרה? הפועל תל אביב מנסה לצאת קדימה. אסולי ננסה לעשות תנועה, אבל בחלק הקדמי נמצאים רק 3, כשהכדור של וינטרה הולך לשום מקום. סגה סתם בראשון, מנסה להגיע עכשיו אליכן, וחצי דקה האחרונה התחילה כבר, שוב לוקאס וינטרה. זה הולך אל ביטון, ועכשיו אסולי מנסה להגיע, ועוד הרחקת כדור, ואנחנו עם 10 שניות אחרונות. נראה לי אני, אוטוטו שורק, הפועל תל אביב עם הזדמנות אחרונה, הרבה שחקנים באדום שם, אסולי מנסה, גם ביטון שם, והכדור נגע ביד של אסולי. ליאני הולך לנקודת האמצע. אוהדי סכנין חוגגים. 4-0 בבלומפילד וכאן 1-0. והמשחק הזה עוד לא מסתיים. עכשיו... הקהל כבר רץ, מה זה? רגע, הוא בא מהיציע של... ליאני... מהיציע של הפועל תל אביב. בא מהיציע של הפועל תל אביב. מיותר לחלוטין. מיותר לחלוטין. ותראו כמה מקיפים עכשיו. וואו, אתה רואה את זה של הפועל תל אביב. אתה רואה כמה שוטרים. מיותר לחלוטין. אוהדי הפועל תל אביב. זה בעצם לא אוהדי. הנה אבו יונס. זה נציג אחד של הפועל תל אביב. ועכשיו, ראיתי שם איזה סדרן או מאבטח נותן לו ביתה. אנחנו כמובן... באופן מכוון, לא מראים לכם את הפנים של אותו עד, לא לתת לו את ההנאה. הוא שורק לסוף. מיותר לחלוטין. הוא מסיים את המשחק. אבל עכשיו, נראה לי אני מסיים את המשחק הזה. אלי גוטמן מפסיד במשחק הבכורה שלו על הקווים.